Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? חיים שלי, רצית לדעת על מה כל הרעש, והבלגן, והסתרה, והטלפונים. אז תכף את תראי. רציתי לאחל לך קודם כל המון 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 מזל טוב. עד 120 שנים של אושר, של בריאות, של הצלחה, של פרנסה טובה. בעזרת השם נמשיך עוד שנים רבות להיות ביחד ולחגוג יום הולדת ביחד. אני אוהבת אותך המון. תהני ביום הולדת, כי יש רק פעם בשנה. ואוהבת אותך, חיים שלי. זה חיים שלי, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב. אני אוהבת אותך. יש לנו הפרש של דקה אחת מהשנייה ביום הולדת, אבל אני בטוחה שנחגוג ביחד. אני מאחלת לך המון המון בריאות, אושר, הצלחה, פרנסה, זוגיות, כל מה שאני מאחלת לעצמי. זכיתי בבת היקרה, ויותר חשוב לי, זכיתי בחברה כמוך. ואת החיים שלי, ביי. שלי, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב, את כל הטוב שבעולם, שתמשיכי להיות מי שאת, כי אין כמוך. רותם, יש לנו המון המון מזל טוב, עד 120. תצליחי, שיהיה לך טוב בחיים. חומי יפה שלי, שיהיה לך המון המון מזל טוב, עד 120. הרבה בריאות, אושר, אהבה, שמחה, הצלחה בכל מעשה ידייך. אני מאחלת לך רק טוב, שיתגשמו כל חלומותייך ושאיפותייך. אני שמחה שהכרתי אותך, חלק בלתי נפרד מהחיים שלי, התחומי שלי. אוהבת אותך מלא, מתגעגעת המון המון המון. חיים שלי, שיהיה לך המון המון מזל טוב, תמשיכי להיות כמו שאת, בן אדם חם, אוהב וטוב לב. אני מאחלת לך את מה שאני מאחלת לעצמי, ואפילו יותר. את בן אדם מדהים, אוהבת אותך הכי הרבה בעולם. תודה על מי שאת ומה שאת, שתהיה מולדת שמח. אוהבת אותך, חיים שלי. קטנה שלי, שיהיה לך המון המון מזל טוב, שיהיה לך הרבה אושר, הצלחה, בריאות, אהבה, הצלחה בכל מעשה ידייך, וגם אני כמוסרת לך המון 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 מזל טוב. רותם, המון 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 מזל טוב, הרבה אהבה, אושר, שמחה ובריאות. אנחנו אוהבים אותך, הלוואי וכל החיים תצחקי ותחייכי ורק תהיי מאושרת. באמת, אנחנו אוהבים אותך מאוד. לא, בכמה? 32. די! לא הייתי נותנת לך. רותם, חיים שלי, מזל טוב, מאחל לך אהבה, הצלחה ושמחה, חולה עליי, מזל טוב. נו. אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב לרגל יום הולדתך ה-22, 3. הרבה הרבה מזל טוב, תזכרי שתמיד אני מאחורייך, כל מה שתצטרכי תדעת שאני פה, ושוב המון מזל. She